ריח את זה? זה הריח של תיבת המאסטר, מזוודת המאסטר. אתה מתקרב אליה מאוד מאוד. החידה שלנו הפעם, כמובן קצת יותר קשה. החידה שלנו שתוביל אותך על החלק האחרון של המסע, היא על קוסמים. קוסמים ספרותיים. יש הרבה ספרים על קוסמים, אני באופן אישי קראתי המון. אבל כאן מתחתה יש חידה על ארבעה קוסמים. אחד מהם הוא לא קוסם אמיתי. הוא מתחזה. איזה קוסם מתחזה? אם תדע, תוכל לראות איזה מילת חיפוש יש ליד, והמילת חיפוש תכניס אותה לגוגל. גולשים, מוצאים אתר, נכנסים לאתר, מוצאים ינשוף, בדרך לומדים קסמים, אתה מתקרב,